זה העולם הרוחני שלנו. ימין, שמאל, פני צד. כשאני נוטל ידיים, איך מברכים הכהנים? כן, אתה קרא. זה דרכם קודש, לא? למה בידיים? למה לא בראש? לא, נגד 10 ספירות? למה אבא מניח את ידו על ראש בנו ולא מנשק את ראשו? כי הידיים זה מתחת לצבא, מתחת לנקודה הזאת של החיבור. למה שבתחתונות? אתה אומר מה זה? כי הם הוציאו את הכל? בעולם הרוחני הידיים ככה. נו, זהו, זה מפה, זה ככה. הידיים ככה. למה? חוכמה. בינה, אוקיי. כל השפע יורד לידיים. למה אנחנו נותנים ידיים ולא... כי כאן, בידיים, יש את כל השפע שהאדם מקבל. המוחים שאני מדבר עליהם כל הזמן, הם מתקבלים בידיים, לא פה. השפע הגשמי יחסית בעולם הזה. הכל, כל השפע נכנס לפה. מפה הוא מתפשט. הבא היא, חוכמה או בינה. בפרצוף הכללי. לכן, בידיים יש אור, חוכמה ובינה. אור, 5 חסדים, 5 גבורות. 5 חסדים של איזה יום? למה? אני שואל אותה לא אותך. ביום הראשון. 5 גבורות של מה? עכשיו תענה. יום השני, בעיר רקיע. 5 פעמים מילה רקיע, אבל הן בעצם אותיות הסופיות, כמעט הצפה. אותיות הסופיות, מנצחה. מה הן? דין? דין, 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 דין. זה גבורות, לא? למה גבורות? זה בסוף. אז מה בסוף? אז זה דין? לא, זה בגלל הספירה, זה משהו בגלל הספירה, לא? זה מתחיל לקרוא, ונגמר פה, מימין לשמאל. לא, כי הן בסוף, כי הן מסיימות, הן עוצרות את המילה. את לא יכולה להוסיף עוד. אבל עם עוד ה' בסוף. את יכולה להוסיף. הבנת? שהן אותיות שעוצרות, די. אתה לא יכול להמשיך אחרי... גם הדין עצמו זה דין. אתה לא יכול להמשיך אחרי האותיות סופיות. נכון. זה דין נקרא. די, עד. זה גידור. אז זה 5 גבורות, 5 חסדים. אז יש לי פה ביד חוכמה בינה, חסדים וגבורות. זה חוק ביד. וכשאני מחבר אותם ביחד, מה זה? מצוין. סליחה שאני עוצרת אתכם? זה יהיה קו האמצע? סליחה שאני עוצרת? זנב אמצע. מה אתם אוהבים לדעת? אבל פשוט שמים דגים. מה קורה? אתה רוצה ראש? אמרו לי לשאול. אתה רוצה בינה מלכות או לתפארת? מכיוון שבדגים עסקינן, אני מעדיף גוף. משהו מהגוף. לא ראש ולא זה. למה? בגלל לתפארת. מישהו מעדיף משהו ספציפי או שזה לא משנה? אני מעדיף הזנב. באמת? מהגוף. בואי תנוח קצת. אני לוקחת לכם את זה נכון, אני אשים לכם. אז עכשיו, אני תולד את ברשותכם, אני רעב. גם אני רעבה, מי להתבלבל. האמת? אני יכולה. כולנו רעבים. אני אפילו בסדר. שימו לב, נטילה כזאת לחדים. אז איך נותנים ידיים? נותנים ידיים בכוונה, כדי שהאור, כמו שעשיתי עם הפרי, האור ייכנס האור הגדול, אני גם נותן ידיים עם שמות. בצד ימין זה שם הוויה הקדוש. י' ועוד ה' ועוד ו' ועוד ה'. אבל בצד שמאל זה דין, זה אחורה האותיות. אחורה האותיות זה אני הולך עם האותיות קדימה. אם זה היה אותיות ראשונה, מה יהיה ביד שמאל? כף. למה? אוקיי. ללכת אחרי י'. בכף. אם זה היה ה', מה יהיה פה ביד? אם זה היה ו', מאוד. כף, ו', ז'. ו', שם קדוש, אבל הוא בדין. הוא לא ממתק את הדין? מה? התפקיד שלו זה למתק את לא, אני רק קורא לו בשמו, זה שמו. אני קורא לו בשמו, אני קורא בשמות ושיתלבשו. זה שמו. אני לא מנסה עכשיו למתק או לעשות את זה תיאור.
אלא רק לקרוא להם שהתלבשו. אז זהו, שם הוויה ושם כוזו. יש עוד שם, אלוהים, אנשים אומרים, השם אלוהינו ושם, נכון? אז השם, אמרתי, אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו זה יהיה האותיות הבאות, קצת קשה, אבל אותו דבר, א' יהיה ב', ל' יהיה מ', במוחזז. במוחזז. זה השם השני. שם הוויה עוד פעם, ושם כוזו עוד פעם. כשאני נתתי אחד הוויה, כוזו. רגע, רוני גוף, נכון? הוויה, ואז אני מחבר את שתי הידות, מרים אותם למעלה, מתחבר לי שם מה? שם מה? שם הוויה, אבל במילוי. איך אני אומר לשם? אם אני אומר י', איך אני אקרא ליוד הזאת עם לאה? י' ו' ד'. י' ו' ד', מצוין. ואם ה', אז ה' וא'. ו', ו' א' ו'. ה' וא', ביחד גימטרי 45. אדם. אני הופך להיות אדם. אדם שלם, זה יהיה משמאל אמצע. אני לא שמעתי עד פה מה אתה אומר עם הנטלן. עד פה לא שמעתי. עכשיו אני עושה. הוויה, הפוך. אלוקינו, הפוך. מה זה הפוך? האותיות המאוחרות. עם י' אז אחד. לא הבנתי. האות שעוקבת אחרי אני, יש לי בעיה של קשב. אז תקשיבי. כדי להגיד, כדי שם הוויה, קצת ימין זה כולו שם שונה, אבל בצד שמאל הוא לא. אז זה, אני לוקח את האותיות שהן עוצרות את שם הוויה. מה עוצר את אות י'? אות כ', אחריה, נכון? אוקיי. מה עוצר את אות ה'? ו'. מה עוצר את אות ו'? ז'. מה עוצר את אות ה'? ו'. כן, אז יהיה לך אותיות כ', ו', ז', ו'. בכל שם הוויה. לא יודעים לומר, לא. נרשום לך את זה. זה ילך יותר קל. באמת, נרשום, ילך יותר קל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שמשם ציוונו על פי ידיך. אמן. לחם יגיע חמוד, רגע נסים בלי טוב, אני צריך לעשות את המוציא, רגע. איריס ושלמה, שלמה, בואו הנה. בואו הנה. אתם צריכים לקבל ברכה, בואו מתוקים. איפה שלמה? שלמה בא? בואו, ברכה רצינית יש לכם פה, בואו. תודה רבה. תודה רבה. אני לא... תכף, רגע. תהיי פה רגע. אמור פותח את ידיך, משביע לך רצון, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. אמן. סכין? לחתוך. אני רוצה עם היד, כן. עכשיו אנחנו נלך נעשה נטילה. כן, כי חבל לא עשינו.